איזה כיף, תכף מתחילים, הכנס של קבוצת גולן. כאן נלמד אתכם צעד אחר צעד להשקיע בנדל"ן בארץ, בלי משכורות עתק ובלי אבא עשיר. מוכנים להצטרף אלינו? תכף מתחילים. הגעתי היום לכנס של קבוצת גולן במטרה להיכנס לעולם הנדל"ן ולהבין שזה אפשרי בכל גיל. כנס ברמה מקצועית גבוהה מאוד, מלמד, מעשיר. הכנס הכי טוב בארץ. עכשיו אני בעצם יכול לעשות את הקפיצה הראשונה שלי, קיבלתי פה מלא ערך מטורף. דיברנו על קרקעות, דיברנו על מימון, זה רלוונטי לכולם, למי שרוצה לקנות דירה ראשונה, למי שכבר מתקדם ויש לו כבר כמה דירות. הביא מומחים משורה ראשונה מהפאנל של מומחי הנדל"ן בישראל, נתן טיפים מדהימים, יצאתי פה עם המון תובנות, עם המון ידע. פשוט פתח לנו את הראש, השאיר אותנו בהמון ידע, חשבתי שאין כבר מה לחדש לי ופשוט כל אחד פה נתן טיפים וממש שמח להיות פה. מקבלים הרבה פרקטיקה, הרבה ידע, הרבה התפתחות אישית, הרבה הבנה, וזה הרבה מיינדסט וזה הרבה אמונה, ושהפן הכלכלי לא באמת חשוב, ועם קבוצת גולן זה בהחלט אפשרי. עכשיו סיימנו פה כנס מטורף של קבוצת גולן. רועי הביא פה מרצים מהשורה הראשונה שנתנו לנו ים תוכן, וגם אני בתור משקיע מנוסה שנמצא כבר כמה שנים בשוק הנדל"ן הישראלי, למדתי מלא. תודה רבה ואתם חייבים להגיע לכנס הבא. היה ממש מוצלח, אני ממליצה לכולם להגיע, זה רלוונטי לכולם. תבואו. וואו, נגמר הכנס, היה מעולה. תודה רבה לכל מי שבא, היה לי מאוד כיף לפגוש אתכם. נתראה בכנסים הבאים.